טוב, דבר כזה עוד לא קרה לי. דבר כזה עוד לא קרה לי. היה לי תור, עשו לי תור מהר, שיהיה לי תוך מספר ימים בודדים. היה שם איזה בעיה גם עד שהם היו צריכים להתקשר יותר מוקדם, עד שהם התקשרו בסוף, דרך המזכירות באסותא. דיברו שם עם ה-MRI, עשו לי תור מהר יחסית. היום, זה היה אמור להיות יום חמישי ב-23 לשביעי בשעה 10:20. שלחו את ההפניה והיה, זאת אומרת, שלחו את ההפניה למכבי. מכבי העבירו טופס 17. אף אחד לא אמר לי כלום, זאת אומרת, מבחינתי הכל היה מסודר דרך מכבי ואסותא. עשיתי איזושהי טעות, ובשעה 8:15 שתיתי חצי כוס בירה, התקשרתי, אז אמרו לי, לא, זאת אומרת, הגעתי לשם, אמרתי להם, אז אמרו לי, טוב, במקום 10:20, ב-12:15. אוקיי, חיכיתי, איך שאני ככה, מורעב. ב-11:30 אני ממלא את התפסים, קראו לי למלא תפסים, מלא תפסים, ואז בעצם אומרים לי, איפה, מה עם ה... תופש 17, הפנייה, וזה בדיקות, אמרתי, הכל פה, הכל צריך להיות פה אצלכם. היא אומרת, הפנייה אין לנו. היא אומרת, אז אני אומר, אני גם לא, לא שלחו לי. לא שלחו לי שום הפנייה, אף אחד לא חשב שצריך לשלוח לי הפנייה. ניסיתי להיכנס דרך האפליקציה, גם לא הייתה, בספסתי על זה זמן, כי לא זכרתי את הקוד, הייתי צריך להחליף קוד, לא הייתה הפנייה. התקשרתי למכבי ללא הפסקה, חיכיתי שם איזה 10 דקות על הקו, במקרה היא ענתה לי, היא אומרת לי, תתקשר לאחיות, לאחיות ייתנו לך. אז אני מתקשר לאחות, אני מחכה 50 דקות על הקו. אף אחד לא עונה. ניגשתי שוב למזכירה של המכון שם ואמרתי, תראי, זה מוטרף. אמרתי, מישהו ישלם על זה. לא ייתכן שבמצב שלי, ועם כל העצבים שאני נמצא בתקופה הזאת, ואני גם לבד ומתמודד עם המון דברים, לא ייתכן שעושים ממני צחוק. מישהו ישלם על זה. אז אתם, מכבי, אתם תשלמו על זה. אתם תצטרכו לחשוב, זה יהיה אורך מינימום חודשיים, הביטוחים עליכם. גם מכבי שלי וגם הביטוח של מכבי. חינם חודשיים, או בצורה אחרת, אבל צורה מוחשית משמעותית. זה צריך להיות פיצוי שיתבטא בכסף. אתם לא תעשו ממני, אף אחד לא יעשה ממני צחוק, ועוד במצב הזה, ועוד כשאני כל כך רציתי לעשות את זה, שהסכמתי להישאר עוד יותר מאוחר, לחכות עוד שעתיים, בגלל ה... חצי כוס בירה שחורה ששתיתי, ששכחתי, שלא שמתי לב. ואחרי כל זה, אני לא יכול למצוא את ההפניה, לא באפליקציה מכבי שלי, וגם אתה מתקשר, ואתה מחכה 50 דקות, כנראה שזה היה, הייתי מחכה עוד המון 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 המון. ואחר כך אני מתקשר עוד פעם, בשביל הפניות הרגילות, להגיד להם שם, לנסות להגיד להם, שבאחיות שם אף אחד... שאתה יכול לחכות עד מחר, וגם שמה לא עונים, גם שמה מוזיקה ללא הפסקה. התקשרתי אפילו למוקד ענקה. חשבתי שאולי יש להם קשר עם האחיות האחרות, אבל לא היה להם. עד כדי כך רציתי כבר, אמרתי לעצמי, אם כבר התעצבנתי כל כך ושרפתי את כל הערב הזה וזה, שום דבר. מישהו, אתם מכבי, אתם תשלמו על זה. אתם לא תעשו צחוק ממני בצורה כזאת. לא, זה לא יעבור ככה.